יש כאן אנשים שהיו בספינקום? מה זה? אבא? תמשיך. אוקיי, בסדר. אז חלקתי את הברכה שלי לשלושה חלקים. עבר, הווה ועתיד. אז בואו נתחיל בעבר. לפני 13 שנה, ב-28/11/2001, נולד תינוק ראשון לזוג יוטפת ולירון. בואו נכד לסבתות שלומית ומירה, ולסבי יצחק ודוד. ניצן התחיל להכיר את משפחתו, כולל את אחיו של לירון, רע ורביב, ואח של יוטפת, קובי. אחרי 4 שנים, ב-23/1/2006, הגיעה המתנה שלי, שקד. בהתחלה הוא לקח לי את כל המקום, אבל בסוף אנחנו אוהבים אחד את השני. אז אחרי 5 שנים יצאנו למסע שיש פעם בחיים, סינגפור. עכשיו בהווה חזרתי בקיץ הקודם לכאן, ואני עם חברים ישנים וחדשים, מפה ושם. אבל לפני שאמשיך, אני רוצה להזכיר מישהי שלא נמצאת פה, אבל לחלה. רוני בנגל, חברה שלי. עכשיו, מה ידעתי? עוד 9 שנים בערך אני אצטרך לעבוד. אבל השאלה מה אני אהיה? אולי מדע? יאללה חבר'ה, בואו נתחיל. שלא. אולי תמיד בהוגוורטס. אקסילבבוס, אקסילמנוס. ניץ, מה אתה עושה? די, אמא! איזה קסם! איזה קסם! יפה, אהבתי. אבל אולי לא זה. אולי נהיה הרמטכ"ל? בסדר, אהבתי. אולי נהיה במאי. מלחמת כוכבים, צנה אחת ואקשן! קאט! ויידר, מה הקטע? מה זה הפנים האלה? ומה זה הנשימות האלה? אתה מעשן? תשמע, תעשה אותו דבר, רק תעשה משהו עם כל זה, אוקיי? מלחמת כוכבים, צנה אחת ואקשן! אולי לא זה, אבל אולי נהיה הבן אדם הראשון במאדים. מאדים! יש פה מישהו! אל תעשה את זה בעתיד. טוב, אבל לא משנה מה יהיה, זה יהיה עוד מלא זמן. אז תודה שבאתם, אני מקווה שהיה לכם בגז היום. תודה.